שם בין הסלעים, כאן לא הכי נעים, וליבי מפליג אי שם בים געגועים. לפעמים עייף, לפעמים כואב, מצפה לשקט אי שם ולעוף הבא. דרישת שלום אי שם שעושה לי טוב. יום חדש היום ושוב אותו חלום, לשים בצד הכל אי שם ולעוף הבית. שרון לביא. תודה רבה. אני לא יודע איך אתם, אבל אשתי בוכה בשירים כאלה. והיא בטח תגיד למה לא אמרת עכשיו בהצלחה לבן שלנו שמסיים קורס השבוע, אורי, ויהיה לו את הדרגה של יואב כמו שבררנו, והוא יהיה קצין כמוהו, ואז היא תבוא ותדבר בתוכנית אחרת. נו, אז השיר שלך יהפך לנחלת החיילים, לשוב הביתה בשלום. כן, באמת השיר הזה באמת מתייחד עם חיילים. איפה אתה שירתת בצבא? במודיעין, אני שירתי. טוב, אז לא מדברים על זה. עכשיו בוא נדבר על הקריירה שלך. כן. אתה היית בחור שומר מסורת, אומרת, אתה עדיין שומר מסורת, רק שהכיפה ירדה. כן. ובא בלורית של אלוויס, כמו שראינו בכל ה... תסתכלו על ה... הנה, בבקשה, תסתכלו על האלוויס הזה. תודה רבה. וואלה, אלוויס. ויום אחד בשבת, המרגן שלך מצא אותך, אבל זה רק בשואו ביזנס קורה. מה היה? אני שרתי בשבת ככה לנעתי, אתה יודע, מזמור השבת. כאילו, אני משפחה מסורתית, דתית. והמרגן שלי שמע אותי. איפה הוא היה? כי אני סחבתי קצת ככה, שמעו אותי ככה עד כדי כך שהבית ממול, שהמרגן שלי מתגורר, שמע אותי וקרא לילד שלו, שיקרא. שיקרא לי. הילד שלו, אגב, חבר של אחי הקטן. הוא בא אליי למטה, הוא אומר לי, תשמע, אבא שלי המרגן, הוא עבד בעבר עם נתי לוי. הוא רוצה להכיר אותך ולעזור לך באמת בפוליטיקה. סליחה, אני מתרגש. בקריירה. איפה זה היה, אגב? איפה אתם גרים? גני... זה על יד פתח תקווה, ראש העין, נכון? כן, ליד פתח תקווה, כן. וככה ישבנו, וככה התחיל לקריירה. לקח אותי ליוצר ציון שרעבי, שאגב כתב לי את השיר, חולם הביתה. וככה התחיל הקריירה שלי. טוב, בן אדם, צנוע.